זה הפיתוי שלך, אתה אומר בוא נפתה אותו. אוקיי. כן, מה אתה אומר? אתה לא אומר, אתה לא יוצא לחופש כי אתה לא עובד. כמו שהיה לך הצבעה לפטר אותו, נכון? הוא אמר, אתה לא יכול לפטר אותי כי אני לא עובד טוב. אבל אני צריך פחד מביטורים וכולי. יש לי מזור. כן, מה אתה חושב? אני רוצה לצאת לחופשה כדי לחדש את כוחותיי. לחדש כוחות, כדי לחדש כוחות. תגידי, אתה חושב שאני מדבר סתם? למה אני אספתי שצווארי מחופשה? סתם אספתי את המידע הזה. אני רוצה לקחת לשנה. לא. אז אני עושה... אני עוד הסברתי כמה פעמים אפילו שצווארת את המחופשה. סתם אספתי את האינפורמציה הזאת לסיפור. אז מה אפשר? אני רוצה לקחת את מהחופשה שצווארתי כדי לחדש כוחות. מה אתה אומר לו? שלום זה? מה אתה אומר לו? אתה יודע שהוא לא רוצה שתצא לחופש עכשיו. מה אתה אומר לו? שלום, אני מבקש... אני מרגיש שיש לי... שאני צריך לחדש את כוחותיי. לחדש כוחות. שווה? אני מבקש לקחת חופשה. זה הניסוח שלך? לא, ימי חופשה שצברתי. אוקיי, זה הניסוח שלך? לא, משהו כזה. אוקיי, הלאה. מה אתה אומר? הייתי מחפש סיבה, אין לי סיבה של... טוב, מה נסגר לכם? אתה רואה שלך איזה ניסוח? מה נסגר לכם? אני סתם אוספתי את הנושא של ימי חופשה? אני תרמתי לך שניים על אחד, מה אתה רוצה? מה, יותר טוב מזה? מה קשור? אתה חושב שהוא יכול לעשות את זה? בטח. הוא לא יכול לעשות את זה. אפשר הכל. בסדר, נניח. לא מדבר מההיבט הזה. אתה עכשיו צריך לשכנע אותו, מה אתה אומר? מה ההיגיון אומר? אני אוכל לו את זה משהו. אוכל לו את זה רעיון שלו. מה ההיגיון אומר? מה ההיגיון אומר? תקשיב, מה ההיגיון אומר? ההיגיון אומר שאתה צריך להגיד, אני רוצה לצאת לחופש, וצברתי ימי חופשה. בוא נגיד שהוא אומר לך, לא רוצה שתצא לחופש, מה אתה אומר, לא? אבל... חוק, צברתי ימי. עכשיו השאלה איך אתה... עכשיו, קודם כל אני הוספתי את הצבירת ימי חופשה בשביל להשתמש בזה בבקשה לחופש, נכון? יפה, אז איך אתה מסגן את זה אתה? אז קודם כל ההיגיון אומר, לא, אני יכול... שאם צברת לחופשה, ואתה מבקש חופשה, אז... אני יודע. קשה את הדברים. אני חנוק, לא הייתי בחופשה המון זמן, לא הייתי שנים בחופשה, ובגלל זה כאילו אתה יכול לראות את זה בצבירה שלי, ואני ממש ממוטט, כאילו. ואחרי שאני אחזור מחופשה, אני אעבוד כמו נמר, פנתר. בוא אני אחדד את השאלה, בסדר? בוא נחדד את השאלה. אם אני לא יוצא לחופשה, אני מתאבד. אני שופך לאגר. מה אתה רוצה? שאני אצא או לא אצא? רגע, אם אתה מתאבד, אין פיצויים? לא, תחליט אתה, תעני עוד שנייה מתמוטט. דווקא אולי זה עדיף, אולי זה דווקא עדיף לו, שתתאבד, כי זה חוסך לו את הימי חופשה. ואת הפיצויים. שצברת. והפיצויים גם. תלוי מה הביטוח מנהלים, תלוי כל פעם. אני בהנחה שאתה צריך לשלב, נגיד שהטענה שלך שאתה רוצה לצאת לחופש, בוא ניקח לצורך העניין את הנושא של החופש ונעלים אותו לרגע אחד. המהות פה זה לא, או אחר כך נעלים אותו, שתבינו פה יש פה פרינציפ אחר. יש פה פרינציפ אחר, יש פה פרינציפ אחר. נגיד לדוגמה, נגיד שיש לך זיכוי, קיבלת זיכוי בשוברי קנייה, לא יודע מה, באיזה חנות. ואתה עכשיו רוצה להשתמש בשוברים, ויש איזה מוצר שלא בטוח שהוא כלול. בשוברים האלה, אוקיי? אתה עכשיו רוצה לגשת ולשכנע את המוכר שזה יהיה כלול בשוברים. מה אתה אומר לו? בסדר, עוד פעם, אני אסביר את השאלה. זה בדיוק אותו שאלה דרך אגב. זה בדיוק אותו שאלה. פה החוק לצד המוכר. הדוגמה של העבודה, החוק התורתי. זו אותה שאלה. נניח לדוגמה, נגיד שיש לך שוברים באיזה חנות. יש מוצר מסוים שלא בטוח אם המוצר הזה כלול או לא כלול. לא בטוח זה לפחות זה משלם חויב, בחופשה זה מחויב. בוא נחזור לסיפור החופשה, אחר כך אני אחבר לכם את זה למלא סיפורים אחרים ותבינו את הפרינציפ של העניין. מה יותר הגיוני לומר? קודם כל ההיגיון אומר שאם מגיעים לך ימי חופשה, אז תגיד, תקשיב, אני רוצה לצאת לחופש, מגיעים ימי חופשה, נכון? כי ככה אתה יכול להפעיל לחץ. ברמה החוקית, אפילו על הלחץ, אומרת, תראה, זה מגיע לי, נכון?
עכשיו, מהות השאלה היא כזאת, האם אתה מגיע לימי חופשה להוסיף את זה לפני אני רוצה לצאת לחופש, או להגיד את זה אחרי אני רוצה לצאת לחופש? זו השאלה. אחרי. אחרי. בוא נסביר את השאלה עוד פעם. מה יותר גדול למה? תקשיב, צברתי ימי חופשה, אני רוצה לצאת לחופש, או אני רוצה לצאת לחופש כי צברתי וצברתי בגלל שצברתי, ואתה יכול לבדוק שצברתי. קודם כל אני רוצה חופש. זה התשובה שלך? כן. אוקיי. עכשיו, בוא נגיד, ניקח את זה נגיד לגבי נגיד זיכוי. נגיד, איך זה קשור לגבי נגיד זיכוי בחנות? אתה יכול להגיד, תראה, יש לי זיכוי. זה כולל את המוצר, או אתה יכול להגיד, אני רוצה לקנות את המוצר הזה, זה כלול בזיכוי? אם אתה מזכיר זיכוי קודם, כאילו אתה בא רק לממש את ה... אתה... גם אתה זה אותו דבר. זה אותו דבר, אם אתה מזכיר חופשה קודם... נגיד בזיכוי, אתה יכול להגיד... אני רוצה לקנות את המוצר הזה, זה כלול בזיכוי? אתה יכול להגיד, יש לי פה זיכוי, זה כולל את המוצר הזה? כשאתה מזכיר חופשה או זיכוי קודם, כשאתה מזכיר ימי חופשה או זיכוי קודם, אתה כאילו... הראש שלך הוא הניצול. כשאתה מזכיר את החופשה... ניצול? לא, ניצול של מה שמגיע לך כביכול. כשאתה מזכיר חופשה... או מזכיר מוצר בחנות. עוד יותר גרוע. לא, אתה כאילו בא במטרה רצינית, אתה בא לחופשה, בשביל צורך בחופשה, הוא בא לקנות מוצר, ורק אז אתה מממש את הזיכוי, זה שונה לגמרי. אתה לוקח מסכום הזה בכלל ניצול, נכון? אבל כשאתה בא ואומר, צברתי ימי חופשה, אז אתה כאילו אומר שאין לך סיבה לחופשה, חוץ מימי חופשה שצברת. כשאתה אומר, אני חייב חופשה, זה שונה, כי אתה באמת חייב חופשה. וימי חופשה שצברת הם כאילו רק ה... מתארים את המצב שאתה הגעת אליי. אני אתן את זה בעוד דוגמה, אני אתן עוד דוגמה, בשביל שתבינו את החיבור. נגיד שמישהו, נגיד, חייב לך. נגיד שמישהו חייב לך איזה משהו. זה שאתה חייב לי זה בטוח. עכשיו בוא נראה מה זה. זה שיש לי זיכוי, זה בטוח. בוא נראה עכשיו איזה מוצר מתאים, מה כן קלו, מה לא קלו. זה שאני חייב לצאת לחופש, זה שמגיע לי מהחופשה, זה כבר סגור. רק בוא נראה אם אפשר לצאת עכשיו. אז מה ההיגיון אומר? מה ההיגיון אומר? לגבי איך לנסח את זה. אז אני אומר, להציב את העובדה כמחויב, את הדבר המחויב, זה מחויב. עכשיו בוא נראה מה אפשר להלביש על זה. שתי ימים, יומיים, אילת, זה... לצאת אני חייב, זה מגיע לי. בוא... זה אתה מתכוון, לא יודע מה... למה אתה אומר שלא? אני לא רוצה. למה לא? כי המחויב שלי כרגע היא חופשה, לא הימים שצברתי, מצידי שאני אהיה במינוס אפילו, אני חייב חופשה עכשיו. לא בטוח שאתה חייב, אולי אתה לא חייב. אבל מה שמשנה זה לא מה המחויב שלך, מה שמשנה זה מה יגרום לא להגיד אתה יכול לצאת. לא אכפת לנו מה אתה חייב, אכפת לנו מה הוא חושב שהוא חייב. אני חושב שאם הבוס שומע שהסיבה שלך לחופשה זה רק הניצול ימי חופשה... אני לא אמרתי, תגיד לו, תקשיב, אני רוצה לנצל את ימי החופשה. לא אמרתי, תסגן. תקשיב, יש לי הרבה ימי חופשה וקשה לי מצפונית, אני רוצה לנצל אותם. לא אמרתי לסגן את זה ככה. אתה יכול להגיד, יש לי ימי חופשה ואני חייב לצאת לחופש. אתה יודע, צברתי הרבה ימי חופשה ואני חייב עכשיו לצאת לחופש. אני חייב לצאת לחופש וצברתי הרבה ימי חופשה. זה בעיניי יותר טוב. למה? כי אני חייב חופש, אני לא חייב את ה... זה לא משנה כמה ימים צברתי. הסיבה היא החופש. טוב, קודם כל אני... הסיבה שלי היא החופש. טוב. קודם כל... חייב זה כבר לא חייב. קודם כל אני אסביר למה הוא צודק. האורח. האורח, בא פעם ראשונה וצודק. קלה, כנראה הוא רואה הרבה וידאוים. מי אמר שהוא צודק? אולי אנחנו גם עושים פגישות אישיות, לא רק וידאים. לא, מי אמר שהוא צודק? אתה אומר פגישות. אני אמר שהוא צודק. מי אמר שאתה אומר נכון? נכון, מי אמר? אז אני אראה לך. מה אמרתי קודם? אני אסביר. אמרתי אני אסביר. מומר. אני רגע אחד רוצה להעביר שכל מסוים. אני רוצה להעביר שכל מסוים. ברגע שאתה רוצה לשכנע מישהו במשהו, אחת השיטות לשכנע, המוח הוא לא כל כך מתוחכם. זה קשור לנושא של מה שדיברנו קודם על סיבתיות. אוקיי, המוח, יש שני סוגים של מוח. יש מוח שעובד בצורה לא סיבתית. מה זה אומר עובד בצורה לא סיבתית? שכל דבר הוא רואה בפני עצמו. כל אינפורמציה שהוא רואה אותה, הוא רואה אותה בפני עצמו. לעומת זאת יש מוח שעובד בצורה סיבתית. מה זה אומר? כשהוא חושב על משהו מסוים, הוא חושב עליו בפרספקטיבה של הדברים הקודמים. עכשיו, רוב האנשים בעולם, המוח שלהם עובד לפי סיבתיות. קורה משהו, אתה מניח שיקרה זה, כי ככה, יש לך פירושים סיבתיים. עכשיו, ברגע שאתה רוצה לשכנע מישהו במשהו, אחת הדרכים לשכנע אותו בדבר זה ליצור סיבות
שיגדילו את הסיכוי שלו להשתכנע במה שאתה רוצה להשתכנע. בואו נסביר לכם את העומק של הדבר. מה זה לשכנע? לשכנע זה לקחת דבר שהוא אפשרי, שהבן אדם אפשרי שהוא יחשוב ככה ואפשרי שהוא יחשוב אחרת. נמצאים סיבות. לא, שנייה. ולגרום לבן אדם השני לחשוב שהוא מחויב. מה זה שכנוע? לקחת דבר שהוא אפשרי, ולגרום לבן אדם השני לחשוב שהוא מחויב. לא נקרא לשכנע. אפשרי שהוא יגיד ככה, אפשרי שהוא יגיד אחרת. אני רוצה שהוא יבחר את האפשרות זו, שהוא יגיד שהם מחויב שזה ככה ולא אחרת. את האפשרי להפוך למחויב. עכשיו, אם אתה רוצה לגרום למישהו להפוך את האפשרי למחויב, אחת השיטות לעשות את זה היא על ידי שאתה נותן לו תחושה של מחויב לפני כן. ואז בגלל שאתה נותן לו תחושה של מחויב לפני כן, אז גם הדבר הבא שתגיד הוא חושב שזה מחויב. לדוגמה, אתה רואה את הקיר הלבן והיפה הזה שנמצא פה בחדר? איפה עשיתי את המניפולציה? קיר זה נכון, לבן זה נכון, פה בחדר זה נכון, אבל יפה זה לא בהכרח נכון. אבל אני אומר לך, תראה, הקיר הוא לבן, יש פה קיר חזק, לבן, פה בחדר, והוא יפה, והשקיעו הרבה שעות לבנות אותו. את המילה האפשרית דחפתי בין כמה מחויבים, ואז בדרך כלל בן אדם לא בודק את כל הפרטים. לוקחים את הבחורה, לוקחים את הרכב, שמים אותם ביחד, תגיד, נכון אתה רוצה את הבחורה? ברור, אז אתה גם רוצה את הרכב, לא? אתה לא חושב יותר מדי, רגע, מה הקשר? את הבחורה אני רוצה, לא רוצה את הרכב, מה הקשר? אתה לא חושב על זה. אתה אומר, לא, אם אני רוצה את הבחורה, אני גם רוצה את הרכב. כך עובד הפרסומת, לא? אתה יכול לשכח את זה לזוגיות? באיזה סיטואציה בזוגיות? כן, בזוגיות, אני אוהב אותה, ולכן גם... אתה גורם לה להרגיש מחויבת? יש... לא, הסברת את עצמך, אבל צריך להביא יותר דוגמה ספציפית. תראה, באופן כללי מסביר עוד פעם. אם אתה נותן לבן אדם תחושה שהוא מסכים איתך על הרבה דברים, אז אחר כך גם כשאתה תשאל משהו שהוא לא בטוח מסכים, הוא הסכים איתך. זאת אומרת, אם נגיד אתה רוצה לשאול מישהו שאלה, ואתה אומר, אולי הוא לא יסכים איתי, אז תתחיל בשאלות שאתה חושב שהוא יסכים איתך. נכון שככה? כן. ונכון שככה? כן. ונכון שככה? כן. ואז אתה כאילו יוצר תחושה של הסכמה, הוא מסכים, הוא מסכים, הוא מסכים, הוא מסכים, הוא מסכים, ואז אתה אומר משהו שלא בטוח שהוא מסכים, אז הוא גם מסכים. כי המוח רגיל כבר נכנס למצב של הסכמה. נכון, זה בדיוק כמו שדיברנו קודם, הנושא של הסיבתיות. אם בכל פעם שזורקים נייר לאש, הנייר נשרף, אז פעם הבאה שזרקו את הנייר לאש, ואתה לא רוצה שהוא ישרף, תגיד, אני לא רוצה שישרף. מי אמר? כי אתה רגיל שככה זה עובד. אבל אם המוח שלך מתרגל לחשוב שמה שבן אדם השני אומר לך זה נכון, אז גם כשאומר לך דבר לא נכון, אתה אומר, עזוב, זה נכון. לא בודקים את זה עוד פעם. עכשיו, ולכן, מה זה אומר? זה אומר שאם אתה לוקח דבר שהוא מחויב, ודבר שהוא אפשרי, ואתה נגיד אומר לבוס שלך, תגיד לי, אם אתה נגיד תגיד לבוס שלך, אני יכול לצאת לחופש? יכול להגיד לך לא. אני לא, אבל מגיע לי מחופשה. אגיד לך, אז מה, צא בפעם אחרת. אבל אם אתה אומר, מגיע לי מחופשה? כן. יכול שמגיע לי מחופשה? כן. יכול לצאת לחופש? הוא גם יכול להגיד לך לא. אבל בעיקרון, אתה במוח שלו כבר נכנס, הקטע של מגיע לו באמת לצאת לחופש. בחוויה שלו, אתה לוקח דבר שוודאי מגיע לך, השכל שבדבר הוא ככה, יש דבר שהוא בטוח מגיע לך. בטוח מגיע לך לצאת לחופש. מה זה אומר בטוח מגיע לך לצאת לחופש? זאת אומרת שהבוס שלך חייב לך. אתה, נכון שאתה חייב לי? כן, חייב, חייב. עכשיו, האם הוא חייב להסכים שתצא לחופש עכשיו? לא בהכרח. אבל ברמת העיקרון, אם אתה מתחיל ממשהו לא חייב לך, אם אתה מתחיל משהו לא חייב לך, תגיד, אני יכול לצאת לחופש עכשיו? לא, לא רוצה. אבל אם אתה אומר לא, אתה יודע, אני כבר המון זמן לא יצאתי לחופש, ונצברו לי הרבה מחופשה, ואני רוצה עכשיו לצאת לחופש, אני יכול לצאת לחופש? אז בהתחלה אתה כבר נתת עובדות שגרמו לו לחשוב שהוא חייב לך. גרמו לו לחשוב שהוא חייב לך. לכן, ברמת העיקרון, שליצור, תכף ניתן להסביר מתי זה לא נכון, אבל ברמת העיקרון, אם אתה רוצה שמישהו יסכים איתך, אז המוח עובד בצורה אסוציאטיבית, במוח אתה מכניס את המוח למוד מסוים, כמו נגיד שאתה קונה לו פרח, ואז אתה מבקש את הבקשה. למה? אתה נותן לו מתנה, אתה אומר לו בוקר טוב, ואז אתה מבקש לצאת לחופש. למה? כי אם אתה אומר לו בוקר טוב, אז אתה כאילו משדר לו, אני לא עוין אותך, אני בן אדם שאוהב אותך, אם אני מבקש בקשה, לא יכול להיות שאני רוצה לעשות חרה, אז אתה אומר, אני יכול לצאת לחופש, אז המוח שלו מרגע. אני לא צריך לבדוק אם זה טוב לי או לא, כי רוב הסיכויים שזה טוב לי, כי הוא בן אדם שאוהב אותי, כי הוא אמר לי בבוקר טוב. אתה אומר למישהו בוקר טוב.
ואתה נחמד אליו וכולי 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 וכולי, ואחר כך אתה מבקש ממנו את מה שאתה רוצה, ואז הוא כאילו מרגיש שאתה חבר שלו, אז הוא כאילו מחכה. עכשיו, ולכן ההיגיון אומר שאם יש לך, מה הפרינציפ? הפרינציפ הוא כזה, אם יש לך אפשרי ומחויב, ויש משהו שהוא בטוח מחויב, ויש משהו שהוא אפשרי, ואתה רוצה לשכנע מישהו על הדבר מסוים שזה מחויב, אז תתחיל במחויב. קודם כל תסכים איתו על המחויב, ומשם תלך לאפשרי. למה? כדי שבמוח שלו, שאתה מדבר על, על האפשרי, שהוא יהיה בתחושה של, של מחויב שזה נכון. מה אתה הבנת? חושבת שהבנת? בערך? מה הבנת? כמו לדוגמה, נגיד שאתה רוצה לשכנע ילד לאכול, ונגיד אתה רוצה לשכנע אותו לאכול אוכל מסוים. אפשר להגיד לו, תאכל את ה... ונגיד לא בא לו לאכול. מה נגיד לא בא לו לאכול? מה הוא לא לאכול? עגבניות. אפשר להגיד לו, תקשיב, כדי שלא תהיה רעב, תאכל עגבניות. אפשר להגיד לו, תאכל עגבניות כדי שלא תהיה רעב. מה עדיף? אז אתה מתחיל במחויב. מה מחויב? זה שהוא לא יהיה רעב זה מחויב. זה שהוא לא רוצה רעב זה מחויב. זה שהוא רוצה לאכול עגבניות זה לא מחויב. אם אתה אומר לו, תאכל עגבניה, הוא אומר לך לא רוצה, כבר הוא בלא רוצה. אז אמר לו, כדי שלא תהיה רעב. נזכרת מאוחר מדי, עכשיו הוא כבר החליט שהוא לא רוצה את העגבניה. תקשיב, כדי שלא תהיה רעב, תאכל עגבניה. אה, אני באמת לא רוצה להיות רעב, אז אולי אני אוכל את העגבניה. אז כאילו קודם להציג את המחויב, ואחרי זה להציג את האפשרי. בדיוק. קודם ניקח את הדבר שהוא מסכים איתך, ושימו לב איזה יופי זה קשור למה שדיברנו קודם על הסיבה המחייבת ומאפשרת. יש, כי אם הוא לא היה רעב, הוא לא היה אוכל. אם נגיד למה מגיע לך ימי חופשה, לא היית יוצא לחופש בכלל. אם לא לך את הזיכוי, לא היית קונה את המוצר. אבל מצד שני, זה סיבה מאפשרת, לא סיבה מחייבת. כי זה שאתה מגיע לך ימי חופשה, זה לא מחייב את זה שאתה יוצא לחופש עכשיו. וזה שאתה רעב, זה לא מחייב את זה שתאכל את העגבניה. וזה שמגיע לך זיכוי, זה לא מחייב שזה כולל גם את המוצר הזה. ופה אתה עושה את המניפולציה, כי אתה מתחיל ב... סיבה, ואז ממנה אתה כאילו אומר, רגע, אז אם זה ככה, זה גם מחויב השני, למרות שזה לא מחויב. אז יש פתרון כאילו לגבי החיוב של הדבר. מה אתה שואל עכשיו? אז אני מסביר עוד פעם, המוח של הבן אדם, המוח של הבן אדם רגיל לקחת סיבות שהן לא מחייבות את הדבר לקרות, ולהגיד זה כן מחייב את הדבר לקרות, כמו שהסברנו קודם. זאת אומרת, המוח של המנהל רגיל לקחת דבר שלא חייב לקרות, שהוא לא חייב שהוא גורר את זה, הוא אומר, לא, זה גורר את זה. ומי גרם לזה לקרות? מי גרם למה? אם אני לוקח משהו מחויב ומרגיל את הבן אדם מחויב, ואז מביא את האפשרי ואופן את זה מחויב. אז במוח שלו הוא כאילו כבר רגיל, הוא כבר רגיל להסכים איתך, ואז... אז אני גרמתי לזה לקרות. לא משנה עכשיו מי גרם לזה לקרות, זה קרה. לא ניכנס לזה, כן, אתה גרמת לזה לקרות לצורך העניין, אז... אז אתה גרמת לזה לקרות, ומה אתה בא להגיד בזה? טוב, אני בא להגיד עוד פעם, בכל פעם שאתה, נגיד, לדוגמה, מבקש ממישהו משהו שהוא לא חייב להסכים איתך, לפני כן תכניס משהו שהוא חייב להסכים איתך, ברמת העיקרון. איך ההפך הוא נכון עכשיו? עכשיו, רגע, חכו, חכו, קודם כל, בוא נעצור פה עכשיו, ולכן, כל שכן, אם יש לך דבר שגם קשור, כל שכן, אם יש לך גם דבר שהוא אחד מהנימוקים. זאת אומרת, אם אחד מהנימוקים, שאתה חושב שמגיע לך את הדבר הזה, זה בגלל דבר אחר, וחייב שמגיע לך את הדבר האחר, אז תתחיל בנימוק שהוא חייב. לדוגמה, אני אסביר את הקודם, מה החילות פה. נגיד שאתה רוצה, נגיד, שמישהי תצא איתך למקום מסוים. אז אתה יכול להגיד לה, בא לך לצאת, אתה יכול להגיד לך לא. אבל אם נגיד אומר, אוקיי, מה מחויב? בוא נכניס מחויב כלשהו. לדוגמה, נגיד, אתה מוצא איזה מחויב, בעיקרון זה לא כל כך משנה מה. אתה מוצא איזה מחויב, שהתשובה אליו תהיה כן, ואפשר ככה וככה. האם את אוהבת את המקום הזה? לא. נגיד כן? לא, אם אתה, לא, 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 כי זה כבר שאלה של כן ולא. נצור הסכמה של כמה. לא, אבל נגיד היא עונה כן. יותר קל. את נהנית מככה וככה? אז אולי נעשה ככה וככה. לא, כי אם אתה מתחיל ואולי נעשה ככה וככה, תגיד לך למה, כי את נהנית, לא, לא בא לי. תתחיל מהדבר שאתה חושב שיגידו לך עליו כן. אני חושב שהמקום הזה כאילו... רגע, כמודל, תתחיל מהדבר שאתה חושב שיגידו לך עליו כן.
שהסכימו איתך עליו. לפני שאתה שואל את השאלה על מה שאולי לא הסכימו איתך, תתחיל בדבר שאתה חושב שהסכימו איתך עליו. עכשיו אני נותן את התשובה בשאלה, נכון שהמקום הזה יפה? עכשיו אני נותן את התשובה בשאלה, נכון שהמקום הזה יפה? אוקיי, גם נכון. אבל אני מסביר פה מודל אחר, המודל שאומר, שקשור לנושא של הסיבתיות ומחויב ואפשרי, שאומר שקודם כל תתחיל בדבר שאתה חושב שהסכימו איתך עליו. כל שכן, אם מרכז הטענה שלך, אם אתה בכל מקרה, הולך תכף להביא את הנימוק הזה, נגיד לדוגמה, אתה אומר, אני לוקח את המוצר הזה, ואתה תכף בקופה הולך להגיד, כי מגיע לי זיכוי. אז תתחיל בזיכוי, תגיד, מגיע לי זיכוי, אני רוצה לשלם בזה, אני רוצה לשלם. אתה יכול להגיד, אל תחייב אותי על זה כי מגיע לי זיכוי, ואתה יכול להגיד, תקשיב, מגיע לי זיכוי, אל תחייב אותי על זה, מה עדיף? אם אתה תגיד, אל תחייב אותי על זה, למה שאני חייב אותך על זה? רוצה לחייב אותך על זה. כי מגיע לי זיכוי, עזוב, עזוב, זה הזיכוי שלא כולל. לך למנהל. תקשיב, מגיע לי זיכוי. תראה, מגיע לו זיכוי. בסדר, מה, אני מתווכח עם המציאות? אני רוצה, אז אל תשאל, אל תחייב אותי על זה. אוקיי, בסדר, מגיע לך זיכוי, לא? כי כבר התחלת במה מגיע לך. עכשיו, מה השכל להפוך? עד כאן הבנו? באיזה מקרים זה יכול להתחיל? לא, באיזה מקרים לא כדאי להתחיל במחויב? כי אם המחויב, שזה קשור למה שהוא אמר, רק הוא לא הבין למה הוא אמר את זה, יש בזה שכל מאחורה. אם כשאתה תגיד את המחויב, לפעמים זה יכול ליצור מצב הפוך. כשאתה תגיד את המחויב, וזה יגרום לו להרגיש כל כך רע שהוא לא ירצה להסכים על מה שאמרת אחר כך. אני מסביר את השכל שווה דבר. לפעמים כשאתה אומר מחויב, לא, אני מסביר, אתה צריך לראות לפי ההקשר. לפעמים כשאתה אומר מחויב, זה יגרום לו להסכים איתך, וגם על הדבר הבא הוא יסכים איתך. אוקיי? לפעמים אתה תגיד משהו מחויב, ואז בגלל שהתחלת במחויב, הוא כבר יסכים איתך על הבא אחריו. אבל לפעמים כשאתה תזכיר לו את המחויב, בראשון, זה יגרום לו לכעוס עליך, ואז במילה הוא יגיד, לא, אבל לא חייב לתת לך את השני. לדוגמה, נגיד שתבוא לבוס שלך, ונגיד, תאמרו לו, אתה זוכר שאתה חייב לי ככה וככה, נכון? אז אתה גורם לו להתעצבן, ואז תאמרו לו, אז אני רוצה לצאת לחופש, הוא אומר לך, לא, לא, אבל זה לא כל זה, זה לא, לא עכשיו, אני לא חייב לתת לך את זה, וזה למה? כי כשהזכרת לו את המחויב, אתה הזכרת את זה בצורה כזאת שגרמת לו לא לרצות להסכים איתך אחר כך. תלוי בצורה, בה אני מסכים לו את המחויב. ולכן, לא, ולכן, בסדר, אבל אתה צריך לדעת למה זה ככה, צריך לדעת מה החוק, יש בצורה של חוקים. אפשר לדעת. איך אתה יודע אם אשתו לדיברה איתו? אתה צריך, בעיקרון, כשאתה הולך לשכנע מישהו במשהו, ויש לך מחויב אפשרי, אתה צריך לשאול את עצמך שאלה כזאת. האם אני חושב שאם אני אגיד לו את המחויב קודם, האם זה יגרום לו להיות נגדי? אם לא, אז אני אתחיל במחויב. כי בוא קודם כל שהסכים איתי, אחר כך נוסיף את מה שהוא לא בטוח מסכים איתי. אבל הרגע אמרת שמצד אחד אני יכול... איך הרב משכנע אותך שצריך לשמור מצוות? הוא לא יגיד לך תשמור מצוות, אתה אומר, בוא נתחיל מההתחלה. אתה מסכים איתי שככה, כן, אתה מסכים איתי שככה, כן, מסכים איתי שככה, כן, אוקיי, אז אתה מסכים איתי שככה וככה. הוא מתחיל בשלבים מסוימים, הוא לא מתחיל במצוות, הוא יגיד לך תתחיל לשאר מצוות, אני אומר, מה פתאום? תבין לכם, מתחילים בדברים המחויבים. הרגע אמרת שיכול להיות שאתה מתחיל בדבר המחויב, זה בגלל יוצר את התוצאה הפוכה. נכון. אז במה זה תלוי? תקשיב, אם אתה מחפש תשובה מוחלטת, כרגע בשיחה הזאת אין תשובה מוחלטת לשאלה הזאת. אני מסביר ברמה העקרונית שאתה צריך להגיד למישהו משהו, אתה צריך להגיד, אם אני אגיד לו את האמת, את המחויב, זה ילחיץ אותו? אם כן, אז נגיד, עדיף אולי, כי לפעמים אם אתה תגיד למישהו מחויב שתיתן לי, אז הוא עוד יותר לא רוצה לתת לך, הוא יחפש את כל הטענות להגיד שזה לא מחויב שהוא ייתן לך, וגם על מה שמחויב הוא נגיד ננסה לו להסכים. להתחיל באפשרי, ואז להגיד אותו למחויב, ואז נקפוץ לאפשרי, נפות אותו למחויב שלו. מה היתרון בלהתחיל באפשרי? להתחיל באפשרי, אתה כאילו אומר לו, אני מבקש את רשותך, אתה כאילו מגדיל את הכוח שלו. כי אם אתה אומר לו, תקשיב, אני חייב, מגיע לי ימי חופשה, אני רוצה לצאת לחופש, אז אתה כאילו מנמיך אותו, אומר לו, מגיע לי, זה כאילו אתה, אני יותר חזק ממך. אז הוא אומר, רוצה לצאת לחופש? הוא אומר, לא, אני יותר חזק ממך, אתה לא תצא לחופש. מגיע לך לחופשה, אבל לא היום. גם אפשרי זה, תמיד. רגע, אבל אם אתה אומר לו, יכול לבקשה לצאת לחופש, אתה מחזק אותו, אתה אומר לו, אתה חזק. לכן, עוד פעם, אבל מצד שני, לפעמים אתה אומר, לכן זה תלוי בהקשר, תלוי גם איך אתה אומר את זה, זה תלוי איך, כי אתה יכול להגיד, אם אתה בא אליו בקטע של חייבים לי, אז הוא ינסה למצוא את הפרצה שהאפשרי הוא יגיד לך הפוך. הוא יגיד לך לא, זה אפשרי, אבל אני לא חייב לך, שאני לא חייב, רק אגיד לך את ההפך. אז אני חושב שבמקרה הזה של החופשה וימי החופשה,
עכשיו אתה הולך לטעות. במקרה הזה... אתה הולך לטעות. במקרה הזה אתה כן נכנס בבוס חזיתית ברגע שאתה מעלה את המחויב. למה אתה הולך לטעות? כי אתה מדבר בצורה מחויבת, זה תלוי בסיטואציה.